בלון גז שדלף גרם לפיצוץ אדיר בבניין בשכונת גילו שבירושלים. הורים ובנם הפעוט כבן 2 נהרגו בפיצוץ. בערך בשעה 1 נשמע פיצוץ מחריד, ממש מחריד. אנחנו לא יודעים מה זה בדיוק, אומרים לנו שזה איזה דליפה של גז כנראה. נהרסו כאן בתים שלמים, בתים של 30-40 שנה שבנויים מסלעים, מאבנים. אני לא יכולה לתאר לך את הפיצוץ המחריד הזה, פשוט מחריד. אנחנו יודעים שנהרגו לנו כאן דיירים, שכנים, יש פצועים, יש הרוגים. עצוב, זה הכל. למרכז הרפואי שערי צדק הגיעו במהלך הלילה 6 פצועים. הראשון היה תינוק בן 2 שהגיע ללא סימני חיים בהחייאה מלאה על ידי צוות מד"א. בתינוק בוצעו פעולות החייאה מלאות במהלך דקות ארוכות, ולאחר לא התקבלו סימני חיים נקבע מותו לצערנו. בנוסף הגיעו 5 פצועים נוספים, פגיעות חרדה ופגיעות אוזניים כתוצאה מההדף. חלקם כבר שוחררו לביתם.